שלום, היום אנחנו נלמד תרגיל לשחרור צוואר שהוא מגיע מכאבי חזה והזרועות, הכופפים דו-ראשי וכפות ידיים. שימו לב מה שאנחנו עושים, תרגיל פשוט, הוא לא כל כך פשוט, אבל אם תעשו אותו נכון ותעשו אותו הרבה פעמים, אתם תשתחררו מכאבי צוואר וגם מהקיפוזיס. שימו לב, במקום שתהיו כפופים, אתם גם תהיו יותר ישרים. ושימו לב, אני פושט ידיים על שולחן. שם שולחן, את הראש שלי על שולחן, ושימו מגבת שלכם רך על השולחן, שיהיה רך, ושימו לב מכופף. שם את הכתפיים שלי על המזרן, שימו לב שהכתפיים נוגעות, ומכאן אני מניח את הראש בצד שמאל, מרים אותו בצד ימין, נשאר 7-8 שניות, נשאר צד שני, 7-8 שניות. לאחר מכן עם הסנטר נוגע במגבת, בשולחן, ואת המצח. סנטר ומצח. לאט, לא למהר, ושימו לב עוד הפעם, ימין, שמאל וימין, להניח, ממש להניח. ועוד הפעם, צד שני. ואם זה ממש קשה לכם, אם ממש קשה, קחו מגבת מקופלת, תעשו מדרגה כזאת, ואז תניחו את הראש על המגבת. שימו לב, סנטר, צד שני. עוד פעם. צד שני. ועכשיו גם עם סנטר, קדימה. מצח אחורה. קדימה. אחורה. שימו לב, סנטר. מצח. תרגיל שהוא עובד על חוליות מהאטלס עד C6-7 לשחרור תנועתי וגם להגדיל את טווח התנועה של הצוואר. עד כאן יחזקאל מהעוצמה שבידיים. ניפגש בטיפ הבא.